שקט ורוגע. שום דבר לא מפחיד, בך לא נוגע, בך לא נוגע, בך לא נוגע. טוב, יופי. שלום. מה שלומכם? אני בסדר, אני מקווה. איפה אתם לומדים בהרצליה? ראשונים? מגמת מוזיקה? כן. יש פה כאלה שכותבים מילים של שירים לעצמם, בינתיים. את כותבת? לעצמך. גם את? אתה גם? מה, זה פדיחה? לא. לא. אני ארצה לדבר איתכם על כתיבת שירים, שזה דבר שאני עושה די הרבה שנים. ולספר לכם איך התחלתי עם זה, ואיך אני בעצם מלמד את זה היום, והמחשבות שלי על מה אפשר לעשות עם זה, ואיך אפשר לעבוד עם זה, ואולי גם לנגן כמה שירים ולתת לכם דוגמאות, בסדר? טוב. אז אני התחלתי לכתוב שירים בתור נער, ולא ידעתי איך זה יהיה ואיך אני אתייחס לזה ובאיזה רצינות אני אעשה את זה. מאוד אהבתי מוזיקה, הייתי ילד חובב מוזיקה, הולך לחנויות תקליטים, היה אז כמה חנויות תקליטים בכיכר מסריק, מנגו ופאז, בשנות ה-70, שהיו מביאות מחול תקליטים, ו... מאוד אהבתי מה שקראו אז פרוגרסיב רוק, רוק מתקדם, ג'נסיס, יס, פינק פלויד כמובן, ג'נטל ג'יינט ועוד להקות כאלה שעשו דברים כאלה מורכבים. זה סקרן אותי ותמיד אהבתי גם להסתכל על העטיפות ולקרוא את המילים בתוך העטיפות. התחלתי עם מוזיקה כזאת בגיל 10, אבא שלי הביא לי סארג'נט פפר של הביטלס, הייתי כל הזמן קורא את המילים ומנסה להבין מה הן אומרות. נכנס לי מן הרגל כזה של להקשיב לשיר, I'm fixing a hole when the rain gets in, נגיד, לדמיין את הגג הזה ואת את הגשם, או אליאנור ריגבי, ולדמיין איך היא נראית, והיא הולכת מהבית, she's leaving home. זאת אומרת, משהו אצלי התרגל לחשוב על טקסטים של שירים כעל תמונות. ועד היום אני חושב שזה הדבר העיקרי בכתיבת מילים. כאילו הייתי רוצה לחשוב על שיר כמו על סרט קצר, שיש לו מין תסריט, שבעצם המילים הם מין תסריט, שהשומע רואה אותם. עוד מלפני עידן הקליפים, וגם היום אתם יודעים, שירים שאנחנו אוהבים את המילים שלהם, אנחנו מדמיינים את הדמויות, מדמיינים איך נראית הדמות, מדמיינים איפה זה קורה. דבר נוסף ששמתי לב שיש בשירים, גם בתור מישהו שהקשיב וגם בתור אחד שכותב, שירים רוצים הרבה פרטים. ולהיות ספציפיים ומדויקים ומספרים דבר מסוים. הרבה פעמים שמישהו מתחיל לכתוב שירים, הוא אומר, רגע, אני רוצה שכל אחד יבין מה שהוא רוצה. אז בכוונה מנסים להסתיר את הסיפור ומנסים להסתיר על מה מדובר ומה קורה. אני חושב שזו טעות. אני חושב שבשירים הטובים בדרך כלל יש תמונות ויש פרטים. רחוב האגס מספר אחת אצל אהוד בנאי, או הילד בן 30, יש לו חום גבוה, הוא מובטל מאהבה ועבודה. אנחנו יודעים בדיוק על מי מדובר ומה המצב שלו. אני רואה אותה בדרך לגימנסיה, מצלמה, כן? של מישהו מסתכל, רואה אותה בדרך לגימנסיה, עם ילקוט והתלבושת אחידה, היא עוד נראית לי כמו ילדה. בבית הבא, תתבגר ותלך לצבא. זה כמו סרטים עם הרבה תמונות ופרטים. זה עיקרון שמנחה אותי בעצם מאז שאני חושב על כתיבה כעל משהו שאני מנסה ללמד אחרים. אבל למעשה התחלתי לכתוב בלי לחשוב על זה. לא הייתי מודע למה שאני עושה. אני אספר לכם על זה עוד מעט, אבל חשבתי אולי ככה בשביל שאני אתחמם, לנגן לכם שיר מהתקליט האחרון שלי. אני יודע שצריך להגיד דיסק. שיר שהוא גם משלב את המחשבה שלי שאני גם שחקן וגם זמר. התחלתי בתור שחקן, אני חושב שבטח אתם יודעים.
וגם את העניין של לספר סיפור, שאני מאמין ש... כמו שאמרתי לכם, ששיר הוא מין סיפור קצר או סרט קצר. יושבים בתוך המכונית של לילו, כשהיא אומרת לי, הגיע זמן שתתבגר, אתה מבין חבר. אני אמרתי, מילא, זה לא מפריע לי, אבל נחמד תמיד לדעת שאת עדיין איתי, ובגלל זה אני הולך לאט, תמיד אני הולך לאט, לאן אני הולך לאט, כן, בגלל זה אני הולך לאט, תמיד אני הולך לאט, לאן אני הולך לאט. יושבים בתוך המכונית של לילו. אמרת שהתחלת בתור שחקן, אז מתי בדיוק התחלת לעבור לצד היותר מוזיקלי, יותר להלחין, לשיר, לכתוב? בפועל מה שקרה זה שאני כתבתי שירים מגיל 15-16, והייתה לי חבורה כזאת של חברים שהיינו מנגנים ביחד ומנגנים שירים של אחרים. בחיים לא חשבתי שאני אהיה מספיק טוב בשביל להפוך את זה למשהו מקצועי. ואז בגיל 21, 22 התחלתי לשחק. אבא שלי היה שחקן, ואיכשהו הייתי בחוג בבית ספר, וזה התגלגל שזה הפך למשהו שאני עושה. המשכתי לכתוב שירים כל הזמן הזה, ולנסות ולחשוב על זה, ובסופו של דבר, כשהלכתי יחסית מאוחר, בגיל 23-4 לבית ספר למשחק, כולם היו יותר צעירים ממני, הכרתי שם כמה אנשים, ביניהם שמוליק לוי, הייתי בכיתה מקצרים, אם אתם יודעים, שולי רנד, שהוא היום, אתם יודעים, שהוא גם הוציא דיסק מאוד מאוד יפה בשנה שעברה, הוא היה בקבוצה הזאת שלנו, קראנו לה הפורום, דני אמיר, שהוא חבר שלי שגם מוציא דיסקים והוא כותב תקליטים, ויוסף אלדרור, ג'ו, שהוא, אתם לא מכירים את השם אולי, אבל הוא כתב את... הרבה מאוד דברים בחמישייה הקאמרית, וכתב כמה דברים נוספים, וכתב את לבן הלבן. כתב איתי אז עוד שירים, אבל אז כתב לי את השיר הזה. בחבורה הזאת בעצם היינו משמיעים אחד לשני שירים, מנגנים אחד את השירים של השני, ושם גם קיבלתי מספיק ביטחון כדי בסופו של דבר, בהצגה שהשתתפתי סנג'ר, להשמיע אותם למיקי שביב, שאני מחשיב אותו די המורה הראשון שלי למוזיקה. הרבה מהגישה של איך שאני חושב על... תקליטים, שירים ועשייה באה ממנו. ואחרי ששמעתי לו את השירים, ביקשתי ממנו שיפיק את התקליט הראשון שלי. ובאמת ככה עשינו, עשינו אותו תקליט מאוד ביתי. אני זוכר שהוא אמר לי אז, אנשים ישמעו את התקליט הזה, כמה שהם ישמעו, אבל אתה תצטרך לשרר אותו הרבה מאוד שנים. אז כדאי שאתה תאהב אותו. התחלתי לכתוב שירים, המצב של מה שאני הייתי שומע בעברית ברדיו, גם דברים שאהבתי, זה שהיה הרבה שירי משוררים. האופנה של כתיבה, הלחנת שירי משוררים, שאגב חזרה בעצם בימינו, ועוד פעם יש שירים כאלה, וגם אני בעצמי מצאתי את עצמי מלחין שיר של ז'בוטינסקי, וכיום אני מאוד אוהב את זה, אבל אז זה נשמע לי ליל חנייה, לא הבנתי... חצי מהמילים לא הבנתי. לא הבנתי למה צריכים לדבר בשפה גבוהה, ובתור נער שאוהב מוזיקה באנגלית, זה הרגיש לי לא נכון. זה הרגיש לי לא רוק'נ'רול, מה שאהבתי, וזה הרגיש לי לא מספיק פשוט, ולא בשפה שאני והחברים שלי דיברנו.
ובעצם כשהתחלתי לעבוד עם שרון ליפשיץ, הכרנו בצבא, וכתבתי איתה די הרבה שירים, מה שהנחה אותי זה השפה הפשוטה. כתבתי שירים שאולי אתם מכירים, קולנוע, שזה שיר שמאוד הצליח בזמנו, שהיא חשבה שזה שיר, המנגינה שהיא הביאה הייתה מאוד רצינית כזאת, ואני חשבתי על סרט קומיקס. גיבור, מגיע, נכנס, מציל את הבלונדינית, הולכים מכות, אני אוהבת רק איתך לשבת מול המסך הזה שבקולנוע. גם חריזה כזאת מסוג הזה, אני אוהבת רק איתך לשבת, שזה חרוז באותה שורה, זה דבר שהיום נשמע כאילו עושים את זה כל פעם, אבל אז זה לא היה מקובל. חריזה הייתה בסוף שורה, כמו הציפורניים, מסודר היטב, שורה ראשונה מתחרזת עם שורה שלישית, שנייה עם רביעית, ואם זה זז, מישהו לא בסדר ומשהו לא בסדר. ובאמת, עד התקופה של אהוד מנור, זיכרונו לברכה, לא היו בכלל שירים שלא היה, לא הייתה בהם חריזה. אחד השירים ששרדו מהתקופה הזאת שאני אוהב אותם ושיש לי קשר אליהם ואני גם שר אותם בפועל, זה שיר שקוראים לו גידי. זה גם שיר שכתבתי עם שרון. שאנחנו היינו נוסעים להופעות כאלה שבהן הייתי משחק בהם יחד עם עוד שחקן, והיא הייתה שרה שירים קאברים כאלה לפני זה של כמה שירים באנגלית. ככה התיידדנו. והיא סיפרה לי על חבר שלה שקוראים לו גידי, שהוא גם זמר, ושיש לה איזה רעיון לפזמון, שגידי לא, תגידו לא, את זה היא כבר ידעה. ואני, בנסיעות האלה, הייתי מדמיין איך הוא נראה, מה היא אומרת לו, מה המצב ביניהם. וזה מה שניסיתי לכתוב בשיר הזה. באמת, אני חושב שמה שהנחה אותי זה הכלילות, המחשבה על הפשטות של הטקסט, מה שהיום באמת נראה כאילו מובן מאליו, והרבה עושים, אז זה היה חדש. אז ברשותכם אני אנגן את השיר הזה, בסדר? ואם אתם תרצו לעזור לי בפזמון, אני אעריך את זה. אתם תראו כבר. כן. גידי, אתה מתרחק ממני, נעלם ברקע, מתפוגג בשקע, אני לא יכולה להיות לבד. גידי, אתה מתעלם ממני, נעלם באופק, זה מחליש את הדופק, המטוס ממריא, אתה נראה בריא, מה יהיה הסוף? אז תחבק אותי, תראה אותי, רוצה לצרוח, שלא תעיז לשכוח, שאני חושבת וחולמת רק אותך. תחבק אותי, תראה אותי, רוצה לצרוח, שלא תעיז לשכוח, שאני חושבת וחולמת רק אותך. אוו, גידי לא, תגידו לא, גידי אל תיסע מפה. גידי לא, תגידו לא, גידי אל תיסע מפה. החתול מדבר עליך בחלב בועט, אותי שורד, גם הוא כמוני לא אוהב לבד. גידי, השכנים שואלים אותי איפה הוא, וסתם רק נו, מה מעציב אותי ומה יהיה איתי, אני רוצה אותך. אז תחבק אותי, תראה אותי, רוצה לצרוח, שלא תעיז לשכוח, שאני חושבת וחולמת רק אותך. תחבק אותי, תראה אותי, רוצה לצרוח, שלא תעיז לשכוח, שאני חושבת וחולמת רק אותך. אוו, גידי לא, תגידו לא, גידי אל תיסע מפה. גידי לא, תגידו לא, גידי אל תיסע מפה. אתם מתביישים? תגידי,
משלם ביוקר, מסתובב בשטח עם פרצוף של פוקר. אני לא ישנה כבר שבועות. גידי, אתה עוד תבוא על ארבע, תהלל בחוץ, אתה חתול לחוץ. אז תחליט עכשיו, אתה הולך או שב, או שזה הסוף. או, גידי, לא, תגידו לא. גידי, אל תיסע מפה. גידי, לא, תגידו לא. גידי, אל תיסע מפה. מה אתם שומעים? איזה מוזיקה? איזה שירים? כן? איך קוראים לך? ירדן. ירדן. תראה, עקרונית, כאילו שומעים הכל. חוץ ממזרחי, אבל... כאילו, מוזיקה ישראלית ומוזיקה לועזית, כאילו... כאילו, הכל טוב. כאילו, מתקווה שש. יותר באיזה סגנון? יותר רוק. רוק. כן. מה, אתה יכול לתת דוגמאות טיפה, בקטן? מטאליקה, כאילו, דברים כאלה. אתה קורא את הטקסטים? אתה אוהב לחפש את המילים או שאתה... כן, כן. לפעמים. ובעברית? כן. איזה, תגיד איזה שם של איש? דרי שחרוב ותר בנאי. אהוד בנאי. אחלה. מישהו עוד רוצה להגיד מה הוא שומע, מה הוא אוהב? אני אוהב לשמוע גם מזרחית, חשוב לציין. מה למשל במזרחי? אמיר בניון. גדול. הוא גדול. קצת אייל גולן. זוהר ארגוב, שזה מבחינתי קלאסי. וזהו, עם כאלה דברים אני אשמע. סבבה. באמת, אני חושב שהסגנון של המוזיקה זה דבר שאנשים בגיל מסוים נוטים לחשוב עליו בתור הקבוצת כדורגל שלהם. אני אוהב מוזיקה כזאת, אני לא שומע את זה, אני שומע רק מטל, אני שומע לא, רק מזרחי. בסופו של דבר, אם אתם שואלים אותי את הטעם שלי בהקשר הזה, אז זה לא באמת לפי סגנון המוזיקה, אלא לפי הדברים עצמם. יש, אני יכול לאהוב וואם, אני יכול לראות שזוהר ארגוב הוא גדול, וזה פחות חשוב לי הסגנון של המוזיקה יותר, מה המוזיקה ומה... ואני חייב להודות שבשבילי זה הרבה המילים, מה אני שומע בתוך המילים. אני רוצה להגיד כמה דברים שמצאתי שהם משותפים בכתיבת טקסטים, יותר בתור מישהו שגם מלמד את זה בבית ספר רימון ובעוד מקומות וגם באופן פרטי, ותראו אם אתם מוצאים בזה משהו שאתם יכולים להתייחס אליו גם. אז לגבי הדבר הבסיסי ביותר שאני חושב, זה שבעצם הכותב צריך שתהיה לו זווית אישית. בעצם שיהיה לו... מלבד הסיפור שהוא מספר בשיר, שזה דבר מאוד חשוב, איזשהו משהו להגיד. כאילו יש לך, אני לא רוצה להגיד את המילה מסר, אבל איזשהו משהו שאתה מספר בעזרת הסיפור הזה. בסופו של דבר זה נכון גם בחיי היום-יום. תחשבו על זה שאתם פוגשים מישהו והוא אומר לכם, אל תשאל את מי פגשתי, לא ראיתי אותו המון זמן, בוא נראה איך הוא השתנה, הוא נראה... זאת אומרת, הסיפור הזה יהיה לו משמעות אם הבן אדם רוצה לספר לך בזה משהו. בדרך כלל זה לא רק יהיה, אל תשאל את מי פגשתי. הוא יספר לך את מי הוא פגש, הוא ישמין, הוא הרזה, הוא הפסיד, הוא הרוויח, יש לו חברה, אין לו חברה. אני רוצה בעזרת הסיפור להגיד משהו. עליי, עליו, על היחסים בינינו, על מה שאני מספר לך, שאתה תדע שהוא ואני כבר כן, כבר לא. ככה זה גם אני חושב בשירים. אחד הכלים הבסיסיים ביותר בשיר זה דבר שאנחנו קוראים לו הוק, שזה משפט מפתח. הוק באנגלית זה... קרס, וו, משהו שתופס את האוזן. כמו קפטן הוק, בדיוק. הוא בעצם מנסה לתפוס את פיטר פן, שרוצה להישאר ילד כל החיים. מי לא רוצה את זה? ההוק, לפעמים הוא רק מוזיקלי, נכון? נה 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 נה. לפעמים הוא במשפט שפותח את השיר, אין סוסים שמדברים עברית, הילד בן 30, אם נתנו דוגמה מקודם. אבל בדרך כלל, ההוק הוא בפזמון. צעירי לך שפם, staring at the sun,
בתוך הפזמון יופיע משפט שהוא תופס את האוזן. בדרך כלל זה יהיה איזה צירוף של מילים שמיוחד לשמוע אותו, שמעניין, שהוא מוזר. להסתכל על השמש, זה אסור, לא? לצערי לך שפם, למה? יהיה בזה משהו מיוחד. הילד בן 30, בעצם אני רוצה להגיד שהוא בן 30, אבל הוא ילדותי. לא שזה ילד שהוא מבוגר. את זה אני אבין כשאני אקשיב לשיר. אז ההוק הוא כלי מפתח בתוך השירים. אני רוצה להגיד משהו בהתייחסות לחריזה. אמרתי גם כבר מקודם שאני חושב ששירים לא חייבים שיהיו להם חרוזים. אם יש לך חרוז כמו אז במכונית סחורה, הרסתי לה את הצורה, שזה חרוז מגניב, שיחקת אותה. אם יש לך חרוזים שהם יותר בסגנון של על החלון ישבתי וזיכרון כתבתי, ואז נפל לי העיפרון ישר לתוך הגרון, עדיף לך לחשוב פעמיים. וזאת גם באמת הבעיה העיקרית שלנו עם חרוזים. זה כמו מין חרב פיפיות כזאת, יכול להיות טוב, יכול להיות רע. שאני כותב, אם החרוז נשמע לי, עדיף לי בלי, זה לא כזה חשוב. שימו לב, לפעמים שאתם כותבים, זה כאילו מישהו כופה עלינו לשים את החרוז הזה שם. מכירים את התופעה הזאת? זה כאילו, מה? ככה התרגלתי, ככה זה בילדות. ואז באמת זה הרבה פעמים נשמע ילדותי. אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים שזה יישמע טרי ומגניב ומעניין. אני רוצה לספר לכם על שיר שבאמת אין לו הרבה חרוזים, שכתבתי, קוראים לו שוב השקר הזה. אם תקשיבו, תראו שיש קצת, קצת חרוזים. זה שיר שמספר על באמת מקרה שקרה לי. גדלתי בתל אביב, ליד רחוב גורדון, היה לי למטה חבר בשם בני. אני כל חופש הייתי נוסע לדודים שלי בקיבוץ ארז בדרום ומבלה שם את הקיץ. דוד שלי יאיר היה בא עם האוטו מהקיבוץ, לוקח אותי והייתי מעביר שם את החופשה. קיץ אחד, בסביבות, אני חושב שהייתי בן 10, יאיר בא עם האוטו, התיק שלי כבר היה ארוז, אני נכנסתי לאוטו, בני יצא מהבית שלו בקומת קרקע, אמר לי, דן, לאן אתה נוסע? אמרתי לו, לאמריקה. יצא לי כזה, אפילו לא חשבתי על זה. וואו, מגניב! לא חושב שהמילה מגניב הייתה אז, אבל... המקבילה. וואו! נהדר! נסעתי ושכחתי מזה. חזרתי, אז כל השכונה כבר ידעה שהייתי באמריקה, סיפרו בכיתה, דן היה באמריקה. המורה, חזרו מהחופש, כל אחד צריך לספר מה הוא עשה. דן, בוא תספר איך היה באמריקה. עכשיו תחשבו, לא היה אינטרנט, לא היה טלוויזיה יותר מדי, היה התחלת הטלוויזיה. ידעתי שיש דיסנילנד. סיפרתי איזה משהו שהיה לא קשור למציאות. ואני אומר לכם, במשך חודשים אחרי זה הייתי מתעורר בלילה מזה הכרה, התפסו אותי ששיקרתי. יגלו שלא באמת הייתי באמריקה, מה יהיה? את השיר הזה כתבתי שהייתי כבר, נגיד, קצת יותר גדול מכם, ב-20 ומשהו, ו... המשמעות שלו בשבילי הייתה להשתחרר מהקסם הרע של השקר הזה. כשהייתי בן 10, שיקרתי לחבר. סיפרתי לו שאני נוסע לאמריקה בחופש. כשחזרנו ללמוד, המורה שאלה, איך היה? ואז כבר שיקרתי לכל הכיתה. חברה שלי הלכה לשחק, הלכה עם ילד רזה. ואני, אני לא מקנה, מה פתאום? ושוב השקר הזה, ושוב, שוב, שוב השקר הזה, ושוב,
שוב, שוב, שוב השקר הזה. בדיסנילנד יש קטר ענק שעובר לך בין הרגליים, ובובות בשלושה מימדים עושות אהבה בשמיים. לפעמים אני יוצא מדעתי, אני מאבד את הקשר להווה. לפעמים אני לא יכול יותר בלעדייך, ושוב השקר הזה. ושוב, שוב, שוב, שוב השקר הזה. ושוב, שוב, שוב, oh, oh, oh. שוב השקר הזה. בפעם השנייה שנסענו לאמריקה, הייתי איתך, זה היה טוב. שכרנו קרוון, ירדנו למקסיקו ביומיים. כל יום ברחוב מישהו אחר הציע לך להשתתף באיזה סרט. אומרים שאת דומה לאיזה כוכבת, ושוב השקר הזה. ושוב, שוב, שוב. השקר ושוב, שוב, שוב. שוב השקר, אף פעם לא הייתי איתך, אף פעם לא הייתי באמריקה. שוב השקר ושוב, שוב, שוב. ידעתי שלא תשוב. שוב השקר, it's the end of the world as we know it. It's the end of the world as we know it. It's the end of the world as we know it. שוב השקר ושוב, שוב, שוב. תודה רבה. כתיבה ביחד זה משהו שאני מאוד אוהב לעשות, ואחד האנשים שיצא לי הרבה לכתוב איתו זה מאיר גולדברג, שהוא כותב טקסטים, הוא כתב הרבה שירים שכל אחד מכיר, השיר שיביא לך אהבה, לקורין אלעל הרבה שירים, התעשייה האבירית, אין סוסים שמדברים עברית, אם הזכרנו מקודם, דוד של דודי לוי ומושיקו, ואיתי אחד השירים המפורסמים, קוראים לו אימפריות נופלות לאט. אחת הטכניקות העתיקות בכתיבה של מילים למנגינה, זה משהו שאנחנו יודעים שאלתרמן גם עשה בזמנו. אלתרמן כתב חלק מהפזמונים שלו על מנגינות שהוא הכיר. אנחנו יודעים שהוא כתב כמה שירים על אותה מנגינה שצ'רלי צ'פלין חיבר, טיטינה או טיטינה, על המשקל הזה הוא כתב הרבה שירים. מאיר שלנו, גולדברג, שהוא חבר טוב, מאוד אהב איזה שיר של פול סיימון שנקרא אמריקה, זה מתחיל, Let us be lovers and marry our fortunes together. והוא כתב על זה, ילד מכין בסלון שיעורים בהיסטוריה. זה מה שהנחה אותו בשביל להכניס אותו לתוך השיר. אחר כך זה כבר לא באמת יושב עם המנגינה המקורית. אני כבר קיבלתי את הטקסט בלי המנגינה. זה כאילו שמוציאים את המפה מתחת לדברים ונשאר רק החפצים על השולחן. ויצא לי לחן די מהר. חלק מהשירים שהלחנתי טקסטים, בתור בן אדם שהוא הרבה מהשירים שלו מוכרים בגלל המילים, עובדה שיש כמה שירים ש... הכי מוכרים שלי, שבכלל אני רק המלחין שלהם, כמו לבן על לבן, וכמו השיר הזה, אימפריות נופלות לאט, שזה... פה אני באמת רק הלחנתי. אבל התמונה הזאת של הילד, שיושב בסלון שלו, בבית של ההורים, ומנסה להכין שיעורים, ואבא שלו נכנס, והדאגות של ההורים, אתם מסתכלים על המפוחית? זה כמו גשר, אין יש לכם? למי יש? וואו. נורא מעט יחסית. תראי, את תצטרכי גשר. זה יעלה לאימא 20,000 דולר, אבל את אחרי זה תהיה הרבה יותר יפה.
ילד מכין בסלון שיעורים בהיסטוריה, הוא לא שומע צלצול פעמון. בא בשעה שהתונה הולשת לטרויה, אבא נכנס עם קופסת עוגיות ואיתו. אמא לאבא סודות על האוזן לוחשת, ילד שומע קטעים בשיחה. לאלכסנדר מוקדון יש את חצי היבשת, אבא אומר שחצי המשכורת הלכה. ובתוך הדפים של הזמן שעבד, אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות אבא מרגיע. אמא עכשיו משיבה בחיוך, חייל האימפריה אל קצה היבשת מגיע. ילד נרדם וחולם על קרבות שהיו והלוואי שכבר לא יהיו. ובתוך הדפים של הזמן שעבד, אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות נופלות. בתוך הדפים של הזמן שעבד, אנשים נגמרים ברגע אחד, אימפריות נופלות. לשאול, אם אתם רוצים לשאול אותי שאלות, אני אשמח לענות. ראינו שאתה מנגן על מפוחית וגיטרה. כן. אז רציתי לשאול אם אתה מנגן במקרה על עוד כלים? לא, אני מנגן טיפה קלידים ופסנתר, אבל מפוחית זה כלי שלמדתי מאוחר יותר, לפני 7-8 שנים, כשהתחלתי להופיע וידעתי שאני רוצה להתחיל להופיע לבד, והרגשתי שאני צריך עוד עזרה. חבר שלי אורן קפלן, שהוא גיטריסט שחי בניו יורק ומנגן בלהקה די גדולה שנקראת גוגול בורדלו, אז הוא היה בארץ, אולי קצת לפני זה, אמר לי, תשמע, קנה מפוחית אחת, שים אותה בכיס, כל פעם שאין לך מה לעשות, נסה לדמיין מנגינה ולנגן אותה.
והתחלתי, ואז התחלתי לקשקש עם האקורד וזה, והיום יש לי תיק מלא מפוחיות לכל הסולמות, ואני אוהב את זה מאוד. אמרת שכשאתה כותב שיר, אתה מדמיין את התמונות, אז... כן. חשבת אולי לעשות משהו יותר בכיוון הזה, נגיד תסריטים או דברים כאלה? יצא לי בחיים להתעסק בתסריטים ולעבוד בטלוויזיה בכל מיני עמדות, לא רק ככה כמגיש, אלא גם כעורך וככותב. אבל בסופו של דבר, בתור אחד שהוא מתפזר על כל כך הרבה תחומים בחיים שלו, אז בעניין הזה אני מעדיף לדבוק בכתיבת שירים ולהתרכז, אני מרגיש שבזה אני טוב, ואני יכול לעשות בזה עוד דברים, ואני רוצה לעשות בזה עוד דברים. רק עכשיו אני מקליט איזה 20 שירים, אני לא יודע כמה אני מהם יוציא, אבל זה בא מתוך איזו תקופה של... אמרתי, מה, אני כל הזמן אומר לאנשים אחרים, כשאני מלמד, תכתבו עוד, תתקנו את השירים, תנסו. מצאתי את עצמי עושה מה שאמרתי לתלמידים, וכותב הרבה שירים. ואני שמח מאוד על היכולת הזאת, ומסתפק בה. תסריטים, יש מספיק תסריטאים טובים. רציתי לדעת, אתה הופעת וכתבת עם הרבה מאוד אמנים מפורסמים, אז רציתי לדעת עם מי הכי נהנית ולמה. הכי נהניתי עם אשתי. לא, אני אמרתי, מקודם נדמה לי שכתבתי עם הרבה אמנים, ונהניתי מאוד בכל המקרים שזה באמת נוצר קשר אישי עם הבן אדם. יהודית רביץ בעצם קראה לי, הכרנו מעט מאוד, אני נותן לך דוגמה שמישהי שאני מאוד אוהב ומאוד הרצתי בתור ככה ילד ובתור בחור, והיא קראה לי להיות מין יועץ אמנותי באלבום שלה, גם חלק מהטקסטים עזרתי לה לבחור וחלק כתבנו ביחד. אבל מה שקרה במהלך המפגשים זה שנוצר קשר וידידות. ובאמת, כשהילדים שלנו בנפרד נולדו, גם שלה וגם הבן הבכור שלי, אז ככה נולד שיר שכתבתי במיוחד בשבילה, זה שיר שקוראים לו בח לא נוגע, וזה שיר שמתאר את התחושה הזאת של ילד בתוך הבית, והחום והחמימות והריח, לעומת הבהלה והפאניקה שיש בחוץ, בדיוק אז התחילה אינתיפאדה, והקונטרסט הזה בין האלימות שבחוץ לבין הנעימות שבבית הוליד את השיר הזה, ואני לא חושב שהוא היה יוצא אם לא היה את הידידות והחברות והקשר הזה בינינו. האם זה זמן טוב לנגן את השיר הזה? יש דובים גדולים ביער ופחד מורגש, ריקודים מול האש יש, ינשופים ונחש. יש מפלצת בתוך הנהר, רבה וערה, אבל החדר חמים ונעים ואת ישנה. הבל פיך תמים, שקט ורוגע, שום דבר לא מפחיד, בך לא נוגע, בך לא נוגע, בך לא נוגע. יש מלחמה באמצע אירופה, הימים שחורים, שיירה בורחת בלי בית מפני הרעים. יש חיידק משוגע שפוגע חסר הבחנה, אבל החדר חמים ונעים ואת ישנה. הבל פיך תמים, שקט ורוגע, שום דבר לא מפחיד, בך לא נוגע, בך
ילדתי עיניים שלי בואי ניסע ניסע לטייל ברחבי ישראל ועל דאגה אני אמנם לא בחור דתי אבל אני שומר נגיעה ובך לא נוגע בך לא נוגע בך לא נוגע בך לא נוגע תודה רבה אני מודה לכם עוד מישהו רוצה לשאול משהו ראיתי עוד הצבעות כן אפשר לשאול של מה הקעקוע שיש לך על היד? זה? קודם כל, יש לי קעקוע אחד קודם, זה עשיתי כשהבן שלי נולד, מצוירים בו כלבי רוח, שזה היה דיסק שהוצאתי קצת לפני שהוא נולד. נודע לי שימאים היו מקעקעים כשהילד שלהם נולד קעקוע, אולי בשביל לזכור באיזה עיר הוא נמצא. אז זה כשאיתי הבן שלי הבכור נולד, שהבת שלי נולדה וגדלה, לא ידעתי מה לעשות, ידעתי שאני רוצה לעשות לה קעקוע. ושהיא קצת התחילה לדבר, קוראים לה יעל, היו שואלים אותה איך קוראים לך, היא אומרת, יו יו. כי אנחנו קראנו לה בטח לולי או משהו כזה, כמו כל ההורים. אז היא המציאה לעצמה יו יו, עד היום היא קוראת לעצמה ככה, וזה מה שרואים פה, יו ויו. שאלה נוספת. בבקשה. האם יש לך שירים שנמאס לך מהם, שאין לך כוח כבר לעשות אותם? תראה, יש שירים שבתקופות מסוימות אני לא עושה, ואחר כך אני מתגעגע אליהם ועושה. ויש שירים שאני, כמו נגיד לבן על לבן, שזה שיר שיחסית, אני שר הרבה, היה תקופה של כמעט 8 שנים שלא הסכמתי לעשות אותו בהופעות. וכל פעם באים אנשים ואומרים לי, מה, לא עשית את השיר הזה? למה אתה לא עושה את השיר הזה? למה אתה לא עושה... בן אדם בא להופעה, הוא בא היום להופעה. הוא לא מלווה אותך בקריירה שלך ולא אכפת לו מה הרגשת אתמול. וחלק מהעבודה שלי, אני מאמין, היא למצוא מקום חדש לעשות ממנו את השירים שגם כרגע לא הכי בא לי בעולם. אני רוצה לספר על השיר הזה שבאמת יצא בקבוצה הזאת שלנו, בפורום הזה שלנו, שזה שיר שנכתב הכי מהר שכתבתי, הלחנתי אי פעם. יוסף השאיר לי את זה, ג'ו, בצהריים, קמתי למחרת ככה, הסתכלתי על זה, לקחתי את הגיטרה, ודי בכמה דקות היה את השיר, אני זוכר ששמתי את השפופרת על האוזן, צלצלתי, אמרתי, ג'ו, תשמע, תשמע את הלחן. וניגנתי לו את השיר, והוא די כמו שהוא יצא להתחלה, באמת זה שיר שאולי השיר שהכי מזוהה איתי. אני חושב לסיים איתו את המפגש שלנו. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על ההקשבה. היא יודעת לעשות שירדו לה דמעות זה סימן לחבק בשבילי אני בא ועושה היא צוחקת מזל שאף אחד לא רואה בטח חסרות לי מילים אני לא מובן לא, אני לא מוגן היא לא יכולה לראות זה לבן על לבן, אז אי אפשר עד כאן. לא בא איתך במסע ומתן, את רוצה שאני אצחיק אותך, אבל אני לא, לא בא איתך, לא משנה לאן. תגידי, רוצה מכות? אני לא רוצה לעשות מעצמי מסכן למרות שיש לי זכות אבל עכשיו אני כל כך מתבייש בעצמי שבא לי למות היא לא יכולה לראות זה לבן על לבן
אי אפשר עד כאן, אני לא מובן, אני לא בטח, חסרות לי מילים, אני לא מוגן, אז אי אפשר עד כאן, אני לא מובן, אני לא, היא לא יכולה לראות, זה לבן על לבן, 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 מובן, מוגן, מוכן, מובן, לא מוגן, זה רק מילים, זה לבן על לבן. הפצע הישן עוד כואב לי כאן וכאן, לבן על לבן, לבן לבן. עת השתחררתי, הרופאים המליצו לי על ביקור חודשי בנמל התעופה. זה באמת עושה לי טוב לראות מטוס גדול ממריא דרך דמעה שקופה. עכשיו כבר יותר קל הלחץ על העין השטופה, השקופה, התרופה, התרופה, הפרופה, הקרועה, המשוגעת, הגנובה, הזרוקה, הקרועה בראש, לבן, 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 לבן על לבן, לבן על לבן. תודה, תודה, תודה לכם. שיעורי בית. אתה, אתה ואתה. תודה רבה. תודה רבה.